אבא תרחם על סתיו שחושבת שחבר שלה מאוהב. רחם על רוני, רחם על צליל שאין להם חיים כי כבר עברו את הגיל. תרחם על אוסי, על אמיר שחושבים שאושר זה להיות מפורסמים. תרחם על בן שהבין שבעולם הזה אין חברים. תרחם על חן שאומר שהמזל שלו תמיד בורח. תרחם על אבי כי הוא עשיר ושואל את עצמו למה הוא עוד לא שמח. תרחם על גיא, הוא סובל הרבה, הוא עובד כמו חמור בשביל ה-BMW, בשביל לסגור משכנתה, להאכיל את הכלב, בשביל הבן שלו שכל היום באינטרנט שלו מעריך, שלא סופר אותו ונראה שזה הולך לאותו מקום, כי גם הוא יגדל ויהיה לו בן